יום רביעי השבוע, מי נוכחת באולם הדיונים? עורכת הדין טלי גוטליב. בוקר טוב, טלי. התרשמותך ממופעי האימים של הדס קליין. אי אפשר לפספס את זה. תקשיבו, אני הייתי בדיון אחר ועליתי, ואני חייבת קודם כל לומר למאזינים משהו אחד. העבודה שלך, אלי, היא כל כך סיזיפית וכל כך חשובה, ואתם צריכים להבין, אלי יושב שם בספסל הראשון, מאחורי התוקעים, וכותב בזמן אמת כל מילה שנאמרת באולם, אבל כל מילה ברזולוציות הכי קטנות שלה. ואני אומרת את זה כי מנסים לנגח את הדיווח שלה, שלך או של מיזם של עורך הדין בראשי. אני אומרת לכם, זאת עבודה שצריך, אני נכנסת, אני יושבת לי באולם, קודם כל הדס קליין ישר הסתכלה עליי, אם שמת לב או לא שמת לב, היא מסתכלת כל הזמן על הקהל לקבל ממנו חיזוקים, יש לה איזו זכיחות ויהירות, אבל אני אגיד לכם מה שמתי לב. השופטת פלמן, אב בית הדין, מסתכלת עליה לדעתי במין תחושת בוז וחוסר סבלנות גם יחד, אל מול העדה המאוד מאוד יהירה וזכוחה, השופטת וגם השופט ברעם, שאותו ראיתי כבר מבינים שיש פה איזה מגמת השחרה בלתי נתפסת שלה, כשלדוגמה, אני אספר לכם מה ראיתי כשאני הייתי באולם. היא מדברת על איזה שלושה סוגים של סיגרים שהיא יודעת או לא יודעת, או שסופקו לכל מיני חברים של מילצ'ן, של פאקר. עמית אומר לה, אבל על איזה סיגרים את מדברת? כמה סוגים יש? אני לא יודעת. אז למה במשטרה אמרת שאת יודעת שיש 35 סוגים? סתם דוגמה. האמת, אני אומרת, זה דור סנגורית, נמצאת תמיד בפרטים הקטנים. ואין לה שום שליטה בפרטים קטנים. אתם יודעים במה היא כן שולטת? ברכילות. היא מסתכלת באינסטגרם, תקשיבו טוב, באינסטגרם של פאקר, זה נפלט לה, אם לא שמתם לב, אם שמת לב, ככה, תוך כדי תנועה. היא מסתכלת באינסטגרם של פאקר ורואה אותו עם שני חבריו, אותם חברים שהיא אומרת לעמית חדה והסנגור, אפלה ופלה, אותם חברים ששולחים לך מכתבים שאני ככה או אחרת, עדי תביעה. אתה קלטת את הציניות שלהם. כן, בהמשך טלי אמרה שלמעשה הם בלשונה, היא ספקנית לגבי הזה, והיא לא שלמה, היא לא שלמה עם המכתבים האלה, כלומר היא רומזת שהם שיקרו, היא. לא, בסדר, שתלמד משפטים קודם, שתדע מה היא אומרת או מה היא לא אומרת. מה שצריך להבין בתוך העדות הזו, וחשוב לי להבהיר, כתב האישום שוב לא מייחס לנתניהו בתיק 1000 עבירות לפי חוק המתנות. כבר הסברנו את זה כמה וכמה פעמים, אבל צריך כל פעם לדייק את זה שוב למסגרת של הטיעון. אנחנו לא בחוק המתנות כי מילשן היה חבר קרוב של נתניהו, הייתה חוות דעת בזמן אמת של עורך דין ויינרוט בעניין. מייחסינו עבירה של הפרת אמונים. ועבירת הפרת אמונים קובעת ביסוד העובדתי שלה שעובד ציבור פגע במעשה שלו בטובת הציבור. אני מקשיבה לעדות שלה. מקשיבה, קוראת את הפרוטוקולים בלי סוף, ושואלת אתכם ואת עצמי ואת השופטים ואת התביעה, במה, באיזו עובדה קטנה ביותר, פגע נתניהו בטובת הציבור, ואתם מקשיבים, ואתם קולטים שככל שהיא ממשיכה ועומדת על דוכן העדים, אתם מגלים קשרים של מילצ'ן עם כל מיני אנשים, אבל אתם יודעים בעיקר מה אתם מגלים? שאת כל מה שהוא ביקש, בכתב האישום כתוב שהוא ביקש מנתניהו, הוא בעצם ביקש מיעיר לפיד. אתם יודעים מה עוד אנחנו מגלים? שהבת של מילצ'ן, נדמה לי, היא הייתה חלק ממקימי יש עצמי, חלק מחברות ומייסדי יש עתיד. אז אתם בכלל מבינים מה קורה פה? והיא כתבה גם ספר משותף עם אשת רעייתו של לפיד. אבל יאיר לפיד מאותרג ועטוף, ואילו נתניהו בשם הימין נרדף. אמרנו את זה לפני שנתיים, וזה מתחזק מדיון לדיון. אני אגיד לכם עוד שני דברים שיפריעו לי השבוע בהתנהגות של התובע. פאקר רשום כתביעה. כן. רשמו אותו כתביעה. עכשיו, התביעה, כשהיא רושמת מישהו ברשימת ידי התביעה שלה, זה אומר שלהגנה אסור לדבר איתו על ענייני עתיק, כי זאת עבירה של שיבוש הליכי משפט. אנחנו כבר מבינים שככל הנראה התביעה מוותרת על העדות הזו, אבל עד שהיא לא מכריזה על זה, היא מונעת מההגנה לאסוף חומרי הגנה. אמר השבוע עורך דין עמית חדד, תודיעו כבר אם אתם מתכוונים להביא אותו או לא. אז התובע אומר לו בזלזול, יש לי 330 עדים. עכשיו, עם כל הכבוד, כשאתה מונע ממני לאסוף חומרים, כשאתה יודע שלא תביא את העד לבית המשפט, אז זאת לא פחות מחוצפה וחוסר קולגיאליות וחוסר אתיות, תסלחו לי, בתוך הדבר הזה. אבל השבוע קיבלתי הצצה כשהייתי באולם על תובע שהוא בהיסטריה. תובע יכול בחקירה נגדית להתנגד. הוא יכול להתנגד לעדות שמיעה, יכול להתנגד לעדות סברה, אז או הצעיה. הוא לא יכול להעיר הערות ביניים סתם. אבל כל פעם שנשאלת שאלה מאוד מאוד רצינית מצד עמית חדד, התובע קם מהעיר איזה שיירה לא קשורה, ועל הדרך ממש מכניס בדרך
מקיפה מילים לפה של הדס קליין. נכון, נכון. זה פשוט מקומם ברמה המשפטית, אני לא הייתי עוברת על זה, לא הייתי יכולה לעמוד בשקט מול דבר. חדד העיר איזה אחזר, הוא אמר זה דבר חמור. כן, דבר חמור מאוד. או שאתה, מה שאתה עושה, אתה, הוא ניסה, הוא לא ניסה, הוא מתדרך את העדה פעם אחר פעם, שהיא נקלעת למצוקה. כל פעם שהוא מזהה שאלה קשה, הוא סתם העיר הערה, לא נכון, אבל פה העדה אמרה ככה וככה, אתה לא מצפה ממנה לזכור. מי אתה שתגיד כזה דבר, אדוני התובע? אתה יכול במקסימום להתנגד, ואתה לא יכול להפריע למהלך התקין של חקירה נגדית. מדהים, ככה הדבר הזה מתנהל. אז אני אספר לכם עוד רכילות קטנה מהאולם, כי זה דברים קטנים שהם למדים את הכל. התובע כאילו התנגד, מסתבר שלא התנגד, העדה יצאה החוצה, הדס קליין יוצאת החוצה, יוצאים איתה החוצה שלושה אנשים כנראה קרובים אליה. מי יוצא אחריה? מי מזדנב מיד האולם אחריה? גליקמן. כך, אתה לא ראית את זה, כי אתה עסוק מהותית בתוך דיווח המשפט, אתה לא מסתכל כל שנייה על הצדדים, אתה כל כולך מרוכז בתוך הדבר הזה. אז הנה אני לספר לכם שהוא יצא אחריה. ברור, כי כל הזמן יש איזה מין קשר. שוחח איתה? אני לא ראיתי, כי לא יצאתי החוצה. הבנתי. זה, אבל זה ברור לך שהוא יצא החוצה כדי לראות מה, מה היא עושה לנסות לקבל מידע. אז ככה קיבלנו הצצה כזו, קצת, מה שנקרא, אולי קצת צהובה, אבל היא הצצה שמלמדת על הכל, על עדה זכוכה ויעירה, וכמו שאמר לה עמית חדד, את בסך הכל עדה, בואי שימי את עצמך בפרופורציה, את בסך הכל עדה. העדה הזו הייתה צריכה להוכיח קו מתנות ישיר, ערוץ מתנות ישיר של שמפניות וסיגרים בין מילצ'ן לנתניהו. אתם יודעים, כתב האישום כותב שלדוגמה, אני אגיד לכם דוגמה קטנה, אתמול הראו את זה בשקף גדול, שנגיד נרכשו 275 סיגריות על פני שנה מסוימת, 270 הועברו לנתניהו. מה עשה עמית חדד ברוב שכלו? הדגים לה את כמות האנשים שהגיעו וקנו עבורם סיגרים. מה שממוטט את ברמה ההגיונית, אם נקנו 275 סיגרים והיו עשרות של אנשים שנתתם להם סיגרים, אז איך המספר הזה מתיישב עם משהו? אבל כשרוצים לרדוף ורוצים להשחיר, לא בודקים, זה לא פעם ראשונה, ראינו שלא בדקו את הוואטסאפים בתיק 4000, ואת המסרונים בין אילן ישועה לבין פוליטיקאים אחרים. אז כשעיקוב הדין את ההר ושמים מטרה, ושמים ככה מחסום לצד העיניים, כך נראה המשפט הזה. ופרקליטים עוגנים לא היו עושים את מה שגינדין עשה השבוע, אלא היו מחשבים מסלול מחדש. לא רק שזה לא בושה, זאת חובה, ולא רק שזאת רק חובה, זאת גם תפארת של מידת הענבה, של רשות מרשויות המדינה שיש לה כוח ביד ויודעת למתן ולעשות פה שימוש במסורה ושימוש ראוי והוגן. אני ככה הייתי היום השבוע באולם, זה הושיב לי המון המון דברים במקום, אבל בעיקר אני אומרת לכם, שמחתי לראות שהשופטים לגמרי מבינים ומעשו בסגנון ובשיח הזה ובהתנהלות של העדה, זה כל כך בולט. אני כמובן אומרת, אסור להרפות. אסור להשאיר אבן שלא הופכים, צריך לחקור על כל דבר קטן כגדול, כי בסוף הכל תמונה כוללת, אבל אני חייבת לומר לכם, תשאלו את עצמכם, במה נתניהו, מכוח העדויות בתיק 1000, במה נתניהו פגע בציבור, כי זאת העבירה שמיוחסת לו, עד כדי כך זה מקומם. כן, והיה רגע שגם אמרת לה משהו במהלך הדיון. כן, תקשיבו טוב, אני אושה, גברת קליין הזו, פתאום מסתכלת על אלי ציפורי, עליך, אומרת ליצן החצר, וכולם שותקים, מי לא שותק? אני אומרת, מה, מי את משתגיד לדברי ככה? תגידי לאלי ציפורי, או למישהו כאן באולם שהוא ליצן חצר. עכשיו, כולם שותקים, זה מדהים, עד כמה כולם מיישרים קו, או מסתכלים על בית משפט כזה, מקום סטרילי. לא, זה לא סטרילי. כשאני אשמע מישהו קורא לעיתונאי, בטח ובטח לעיתונאי שאני מכירה את עבודת הקודש שהוא עושה, כמו שאמרתי לך לא פעם, עמוד האש לפני המחנה, אני לא אשב ואשתוק. עכשיו, כל הקהל כזה התלחשש כשעשיתי שם הרעש על הדבר הזה. אבל לא יקום ולא יהיה. אבל תראו איך היא מרשה לעצמה. היא מרשה לעצמה, כמו שהיא מרשה לעצמה, ללכת עם מאבטחים ולהגיד שמאיימים עליה. שלושה, טלי, שלושה מאבטחים. זה פשוט לא יאמן. כל יום, כבר במשך, כולל הפגרה, על חשבוננו זה מיליוני שקלים, בלי שום... ואם נפנה למשטרה, אני בטוח שנקבל תשובה שאין איום קונקרטי. זה שהיה שאירוע ממש מגוחך, את יודעת, אחרי שהלכת, היא יצאה חוצה באחת ההתנגדויות וחזרה, שוב אותה דרמה, פונה לשופטים ואומרת להם, תשמעו, שיצאתי להפסקה הזאת, הקצרה, מישהו נעץ בי במבטים. גם אני נעץ. זה מטורף, אתם בכלל לא מבינים. אתם צריכים להבין משהו. זה אינטרס של הפרקליטות
זה אינטרס של הפרקליטות, תדעו לכם, לעשות את כל הדבר הזה שנקרא הבטחה, ולגרום לעד להיראות מאוים, זה יוצר איזושהי פסיכולוגיה מאוד מאוד מסוימת גם על השופטים. אבל איך אני אומר, בסופו של דבר, העובדות וממצאי העובדות אין שמשנות. לכן אני אומרת שוב, בזהירות הראויה, העדה הזו לא מרשימה אותי, אנחנו עוקבים אחרי מה שהיא אומרת, השקרים של המוכחים באמצעים חיצוניים תוך כדי ניהול משפט, אזרחים טובים שאכפת להם, עושים את זה במהלך ניהול המשפט, כשהם מנגחים את השקרים שלהם, זה השף חיים כהן, ואם זה שני חבריו של פאקר, ששולחים מכתבים תוך כדי תנועה, עד כדי כך זה מקומם אותם. אז אני אומרת... כן, תנוע, ואני מניח בזהירות המתבקשת שיהיו עוד אנשים שיחשפו בעתיד על התנהלות של העיר, היא קוממה הרבה מאוד אנשים בעדות שלה. ואני מזמינה אנשים, תמיד, להיות נחשון בין המנדב, להיות חלק מהשורה, זה הדבר הקל ביותר, אבל לצאת מהשורה למען הצדק ולמען ההגינות ולמען חברה מתוקנת, זה הדבר הכי נכון לעשות. לפעמים זה מסובך ומורכב, אבל אני כך מצפה מהאנשים לעשות, וכל הכבוד לשף חיים כהן שעשה את זה השבוע, ולחברים שעשו את זה שבוע שעבר. כל הכבוד לדבר הזה, הכל מתכתב עם הכל. אבל בעיקר אני חייבת לסיים ולומר, אחרי שראיתי אותך באולם, אני מבקשת לחזק את ידיך, אלי, אתה עושה עבודה אדירה, חשובה מעין כמוה, קשה וסיזיפית. ואני באמת אומרת לך שאני אסירה תודה על הזכות שהכרתי אותך, וכך שנכנסתי לתוך עולם המשפט של נתניהו, כי זה חידד אצלי ודייק אצלי כל כך הרבה דברים שקשורים לפוליטיקת רדיפת שמאלת הימין משחר ההיסטוריה. טלי גוטליב, עורכת הדין טלי גוטליב, חברת כנסת של הליכוד בעוד 45 יום. תודה רבה לך. תודה רבה, תודה לך.